תודה שלי, אני רק אתקן משהו קטן, פרט קטן, אני עדיין לא פוליטיקאי, אני מתעתד להיות, אם וכאשר כן המסורות במועדה יתגמרו, אבל תודה למנהיגים המסורות הבוקר. כמו שאתם יודעים, לאחר התלבטויות וחששות לא מעטים, החלטתי להיענות להחלטה של שלי ולהצטרף למועמדות לעבודה. מצד אחד היה איזשהו תהליך טבעי של אשר בשנים האחרונות חוויתי מאבק ציבורי רחב היקף, התחיל בתור מאבק פרטי, ולצערי זה עבר להיות מאבק ציבורי מאחר שלא הצלחנו לעשות את מה שהיה נראה לי ולהחזיר את גלעד הביתה בתוך חיי צה"ל שנשלח על ידי משטרת ישראל. ונאלצנו לצאת לרחוב, לציבור, ולגייס את התמיכה הציבורית. אבל מצד שני גם, ואז ראיתי גם את ה... קודם כל הייתי, נחשפנו והתחככנו במשך מעל 5 שנים בחברה הישראלית. גילינו את החלק הערכי של החברה הישראלית. ראינו גם את הדברים, איך הם עובדים ומתנהלים, במקומות שאולי הדברים פחות עובדים ומתנהלים, איך מתקבלות החלטות ואיפה אפשר לשפר. אבל מצד שני גם, זה לא היה מובן מאליו של כמובן שנה שאני מצטרף לפוליטיקה. נוצר פה איזשהו חלון הזדמנויות כאשר מפלגת העבודה כרגע בתהליך של התחדשות והתחזקות ומסתכלת קדימה. לכן היו התלבטויות וחששות רבים, אבל בסופו של דבר אני פה. אגב, ההסתרפות שלי למרוץ העתידי בעבודה היא בהחלט לא תגובת נגד או קונטרה ליאיר לפיד, כמו שחלק מהפרשנים הלימודים ניסו לומר, אלא פשוט איזה עניין שתוכנן עוד קודם להכרזה של לפיד. בסך הכל יש שנויות כאלה או אחרות, אם אני מתאים, לא מתאים, אם אני מסוגל, לא מסוגל. כמובן שאני מעמיד את עצמי לבחירה של הציבור. בתאריך הזה אפילו אני מעמיד את עצמי לבחירה פעמיים, פעם ראשונה בבחירות מוקדמות מול חברי העבודה, ופעם שנייה בבחירות כלליות לכנסת, כאשר הציבור החליט איזה מפלגה הוא מעדיף ואיזה חברי כנסת הוא מעדיף שייצגו אותו. אני חייב להגיד ש... כמו שציינתי, החברה הישראלית תרמה לנו בשעת צרה והתגייסה למעננו, התגייסה למען גלעד. ואנחנו הצלחנו לגייס את החברה הישראלית, והיום אנחנו, אני שואף בעצם לקרוא לכולו החברה לפי יכולתי, ולכן אני מעמיד את התפקיד לבחירה. אני לא ממש תופר חליפות, השאיפה היא להגיע למקום של השפעה, השפעה ציבורית, לשרת בבית המחוקקים הישראלי, בפרלמנט הישראלי, שהוא גם מקור כוח, מקור הכוח של הממשלה, וגם האופוזיציה לממשלה, זה נזכור. לכן, בסופו של דבר, במקום לנוח על הסדרי הדפנה, אני בעצם של הישגי המאבק שלנו, אני מוכן להיכנס לזירה המורכבת הזאת, הלא פשוטה ואפילו
כפויה טובה לפעמים. עוד אני אגיד שבנושא של המאבק שלנו והשבתו של גלעד הביתה, אנחנו מעריכים לימודים לראש הממשלה נתניהו, מר נתניהו, על ההחלטה האמיצה והלא פשוטה להשיב את גלעד הביתה. עשינו את זה במספר רב של הזדמנויות לאחר שורי של גלעד, ואנחנו נזכור גם את החלק של ראש הממשלה גם בעתיד. ואין בהתמודדות הזאת שלי להעלות ולהוריד מערכה לראש הממשלה על חלקו בנושא הזה ושחרור של גלעד. כמובן שתפיסות העולם של העבודה ושל ראש הממשלה, שהוא גם ראש הליכוד, הן שונות במהותן, ועל זה כולם, זה ידוע. בשתי מילים אני בקשר לתפיסת העולם שלי, כמו ששלי הזכירה, זו בהחלט תפיסת עולם של העבודה, תפיסת עולם סוציאל דמוקרטית, תפיסת עולם חברתית כלכלית של מפלגת העבודה, שדוגלת בכלכלה חופשית אבל במדינה שלא מתנערת מאזרחיה, בעיקר אלה שעובדים, אלה שמשרתים, וגם לא מאזרחיה החלשים. כלכלת אמת שמייצרת מקומות עבודה ותורמת לצמיחה של המדינה. כמובן שלטון החוק, עצמאות בית המשפט, בית המשפט העליון, ואי תלות בין הרשויות השכנות. בנושא המדיני, בשתי מילים, זה עוד אולי, אני מניח שאנחנו עוד נידרש לעניין הזה. שתי מדינות לשני עמים, אין פתרון אחר לדעתנו, לדעתי, מלבד שרה היסטורית, בין אם אנחנו אוהבים את זה או לא אוהבים את זה, בין אם השכנים הפלסטינים אוהבים את זה או לא אוהבים את זה, אבל כנראה שאין ברירה, גם ראש הממשלה נתניהו הגיע למסקנה הזאת, לצערי זה עדיין לא מתקדם, אבל בסך הכל זאת תפיסת העולם. ודבר אחרון אולי שמעניין אותי זה, ואני רואה בזה איזשהו אתגר, זה שיפור הדימוי של הכנסת, של הפרלמנט הישראלי, בעיני הציבור. לצערי, היום התדמית היא לא מספיק גבוהה, היא לא מספיק מכובדת, ונראה לי שיש גם במישור הזה דברים לעשות. תודה. נועם שליט, אנחנו בשידור חי בגלי צה"ל, מאשימים אותך אנשים במערכת הפוליטית, גם חברי הכנסת יואל חסון וגם אחרים, בשימוש ציני באהבה שקיבלת לאורך השנים מהציבור הישראלי. מה התגובה שלך? ובעצם, מה אתה צריך את כל זה? כן, השאלה היא, אני אמרתי, השאלה היא שאלה נכונה, למה לי פוליטיקה עכשיו, ואמרתי שהיו התלבטויות לא מעטות וחששות. שוב אני אומר, אני, כמו כל אזרח ישראלי, אולי עם יתרון קל של צבירת ניסיון במישור הציבורי, במאבקים הציבוריים, בשנים האחרונות, אני מעמיד את עצמי לבחירה. הציבור החליט אם אני מתאים או לא מתאים, אם אני עושה נכון או לא נכון. אתה מבין את הביקורת, אבל אתה מבין שזה קדם מדי, שזה ניצול מיידי, משל כאילו היינו בתוך הגדול, נכנסים עד מהגדול, ואני מצטערים. טוב, לא הייתי מרחיק את האח הגדול, אז זה קצת אולי... אבל אני מבין את הביקורת, אני בהחלט מבין את הביקורת, והיא אגב לא הייתה בלתי צפויה. בהחלט יש ביקורת, לגיטימית, אבל בסך הכל העיתוי הוא נגזר גם מהמצב הפוליטי. יכול להיות שאם הייתי הולך לזה בעוד שנתיים או שלוש, אז לא היה עמד על הפרק, לא היה חלון הזדמנויות מהסוג הזה. נועם שליט, שאלה גם יש בטי קצרה לפני שאנחנו נלכים לסיים את השידור. יש אולי איזשהו סיכוי שהדבר הזה יגרום לחשיפתו של גלעד בנך, עד עכשיו אישיות ציבורית פוליטית,
הדבר הזה גם יכול להשפיע על פנחה שאתם מסיבות ברורות משאירים אותו בשלב הזה בצל כדי שישתקם. לא, אנחנו לא משאירים אותו, אגב, הוא בן אדם בוגר, הוא כבר מחליט החלטות בעצמו, והוא גם אדם עצמאי ובלתי תלוי בנו. אנחנו כמובן עוזרים ומסייעים לו בתהליך השיקום, אבל החלטות הן החלטות שלו, ואני לא חושב שזה אמור להשפיע על גלעד או על הדס או על יואל. מה אומר לך שתי שאלות ברשותך. הראשונה, בוא נאמר, ניקח את המצב האופטימי שבאמת מפלגת העבודה זוכה בשלטון בישראל ובעוד כשנתיים ימים, כדי לעשות את אותה פשרה היסטורית צריך לדבר עם הפלסטינים וצריך לדבר עם חמאס. האם אתה תהיה מוכן לשבת ולדבר עם חמאס? אני חושב שגם ממשלת ישראל מוכנה לדבר עם חמאס היום. נשאלתי עליך עם חמאס. על אחת כמה וכמה גם אני, אם חמאס ימלא את התנאים שמצפים ממנו, שדרושים ממנו, שידועים בתור שלושת או ארבעה תנאי הקוורטט, אז אני מניח שגם ממשלת ישראל תדבר עם חמאס. שתיים. אנחנו בשידור חי בחדשות, באינטרנט עושים לדעת האם אביך תמך לעשות במהלך הזה שאתה עושה. שאלה, שאלה, כן, מתוך החדר האטום. אביבה, היו לה הסתייגויות, אני לא יכול להכחיש את זה, אפילו התנגדויות, אבל בסופו של דבר היא מסכימה, אולי בשתיקה, אבל מסכימה לדרכי. שאלות נוספות, בבקשה. ערוץ 9, האם בהנחה שאתה תיכנס לרשימה של מפלגת העבודה, האם אתה מתכוון להשתמש בגלעד, במרכאות, בקמפיין, בתשדירים, בכל זאת, משפחות, אתה יודע, אוהבים את הילדים שתומכים במהלך הזה. ושאלה שנייה, אתה מדבר על השינוי בדימוי של הכנסת, מהו התחום שלך הספציפי שאתה מתכוון להתמקד בהנחה שתיכנס לכנסת? טוב, לגבי גלעד, התשובה היא ממש לא. אמרתי, לא גלעד ולא הילדים האחרים. לא מקווה להשתמש בהם, אם בכלל אפשר להשתמש בהם בקמפיין, בקמפיין כזה או אחר. לגבי האג'נדה שלי בכנסת, אם וכאשר, אני חושב שזה קצת מוקדם, זה קצת מוקדם לומר, אבל אני מניח שזה יהיה בכיוון החברתי-כלכלי. שאלות נוספות? תודה רבה לכולם, יום טוב. עוד דבר אחד, עוד דבר אחד, תספר לנו משהו על גלעד, שלושה חודשים כמעט ולא שמענו את זה. אבל תספר לנו שתיים דוד שם. על גלעד, מה קורה, מה שלומו, מה עיסוקו, מה הוא עושה וכו'. כן. כן, בוא, אז גלעד, גלעד הוא סך הכל משתקם יפה, אפשר להגיד. הוא תהליכים של טיפולים רפואיים. הוא סיים את תהליך התשאולים והתחקירים והגורמים השונים שהוא נדרש לעבור. הוא משתקם יפה, הוא יפה, הוא בטיפולים רפואיים, הוא בקרוב, אני מניח, יגיע לוועדה רפואית שתחליט, שתקבע את הסטטוס הרפואי שלו, ולאחר מכן אני מניח ש... מתקרב לשחרורו מהצבא, ואז הוא החליט על תוכניותיו לעתיד. תוכניות לימודים, כבר שפלו? כן, תוכניות שהתעכבו במשך שנים רבות. והשיחות שאתה מנהל איתו, בתקופה הזאת, מה אתה שומע פחות גלי, מבלי להתנס איתו? גלעד, מה שאני שומע שהוא מסתכל קדימה, הוא... לא למפלגה. כמו שאמר, לא, לא למפלגה כרגע. למרות שהוא בעצם נפסיד חמש שנים או חמישית מחייו בשבי, הוא מסתכל, בתור אדם צעיר, עדיין אדם צעיר, הוא מסתכל קדימה וחושב על עתידו. תודה רבה לכולם, יום טוב.